אחרי שני השערים, עומר אצילי, מדלק בכלילות על אחד, והנה שרי, והנה השלישי של חיפה! ניסיון נציאה של רבח, אין עבירה וזו התקפה עכשיו של מכבי, מספיק שחקנים כאשר פרץ מוליך את הכדור הזה, עדיין פרץ שולח אותו לרוח, עבר 1-0! סטויאנו, קח את הכדור אליו, עשה כדור מצוין, את זה יכול להיות 1-0 ואוקיי! איזה יופי! אילון ירושלמי מקבל את ההזדמנות ומשלים בדקה העשירית עם בישול יפהפה של יוני סטויאנו. נכניס את הכדור למרכז, והנה הקפצה טובה, והנה השער, 2-1, אשדוד חוזרת, איזו הקפצה נהדרת. תל אביב שועטת קדימה. ברגל שמאל, כדור יפה, יובנוביץ', לגול! הללויה, איזה גול! האם יהיה כאן שער דרמטי? מלמוד מקפיץ את זה! שוויון! ספורי מתחנן, הכדור הולך לספורי. יחזקאל מגיע לכדור, וזה נגמר! שוער עם הכדור, אספריה! 2-1! יפה מאוד, דיה סבא שפותח מבהרים, תראה כמה הוא מהיר, ואיזה בישול של דיה! רגע, רגע, בואו נראה את הדערה של אספריה, הוא בתוך הרחבה, הוא חייב לבשל! וניקולסקו! עם 3-1 לביתר ירושלים! יונתן כהן ואבי בנגיעה לגלוך, גלוך עושה הטעיה טובה ונותן הקפצה!